שלום, ברוכים הבאים לתל אביב ברוהאוס, מסעדה במבשלת בירה היחידה בישראל. כאן אנחנו מייצרים בירה טריה לנגד עיני הסועדים, בנוסף למגוון מנות שאנחנו מבשלים אותם גם בבירה. מה שאנחנו הולכים להראות לכם היום זו הכנת מנה של פירות טריים בבצק בירה, אותם יכין השף שלנו ברק פז. יש פה כוס קמח, 4 כפות סוכר, כפית קינמון, 2 ביצים וכוס בירה. כל זה אני מערבב ונותן לנוח לדקה. כשמבשלים בבירה, שמים את הבירה בסוף הבישול ולא בתחילת הבישול, לא, בניגוד ליין ששמים אותו בתחילת ארוחה. אפשר לקחת כל פרי שיש בבית, לא משנה מה, לקלף אותו, לנקות אותו ולתגן אותו במשך דקה. הבירה בבישול זה לא רק לבצק, הוא גם מתאים מאוד לבשרים, הוא מרכך בשר, מאשרים את הבשר למשך 3-4 שעות, הוא מרכך מאוד. יש עוגות דחוסות בבית, כמו עוגות גזר שיוצא תמיד אחוז ועוגות פירות. אם מחליפים את המים במתכון עם בירה, העוגה יוצאת אוורירית וקלילה מאוד. אחרי דקה מוצאים את זה ומפזרים על זה אבקת סוכר וסירופ מלקות. את המנה הזאת צריך להכין ברגע האחרונה לפני הארוחה עצמה. בירה הולך הכי טוב עם תבשילים של בצל, המהירות של הבצל והבירה משתלבים ביחד ויוצאים טעם מאוד טעים ומיוחד. הבירה יכולה להחליף את כל כמות היין או לפחות חצי מכמות היין שיש בבישול. כשמוסיפים את הבירה, מוסיפים אותו בשלבים, לא בבת אחד, ותואמים מדי פעם את המהירות.